כובע קסמים. כתבה את הסיפור הסופרת לאה גולדברג ואירה רינת אופר. אתם רואים את הכותרת כובע קסמים. אתם רואים שהספר עשוי מכריכה אהבה. אתם זוכרים שלמדנו? בשני הצדדים יש כריכה אהבה ובתוך יש את הדפים הרכים, שזה כמו הסנדוויץ'. לכן קוראים לזה כריכה, כמו כריך. אני מתחילה לספר. כל הימים חולמת אני על כובע קסמים. כובע קטן, מקושט נוצה, העושה כל מה שאני רוצה. אכבוש אותו ואומר למשל, כובע, עשה שיגדל. זאת המשאלה שלה. משאלה זה משהו שאנחנו מאוד מאוד רוצים שיתקיים, גם אם זה בדמיון. תחשבו על משאלה, כי אתם אחר כך תכינו גם את המשאלות שלכם. והנה, מיד הנני עולה, וגופי מתמתח, ואני גדולה, ואין כמוני בכל העולם, כי אני גבוהה, גבוהה מכולם. והכל, כולם, הכל זה כולם, מסתכלים עליי ביראה וכבוד, כי אני הרי גדולה עד מאוד. תראו כמה אנשים קטנים לעומתה. היא גבוהה, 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 והם נמוכים, נמוכים. תראו עד איפה היא מגיעה, עד לאן היא מגיעה. לעננים, לשמש, אפילו היא מחזיקה ביד את המטוס. ואמא בערב כבר לא תאמר לי, לכי לישון כבר מאוחר. כי אני גדולה. אפילו יותר גדולה מאמא שלי, תסתכלו לפי התמונה. נמשיך הלאה. ואבא לא עוד יגער במילים. אל תתערבי בשיחות של גדולים. וכשאדבר יקשיבו כולם. כי אני הגדולה, הגדולה מכולם. בכל העולם. תראו אותי איך אני יושבת כמו גברת עם הכובע. ואלה ההורים שלי. כל הימים חולמת אני על כובע קסמים. כובע קטן, מקושט נוצה, העושה כל מה שאני רוצה. תגידו איתי ביחד. כל הימים חולמת אני על כובע קסמים. כובע אחד מקושט נוצה, העושה כל מה שאני רוצה. נכון. הנה בליבי בקשה שנייה. כובע, היה לאונייה. היא רוצה להפוך את הכובע למה? לאונייה, נכון. בואו נראה. האם הוא הגשים לה את המשאלה? מיד הוא קופץ מראשי לים, ואני מפליגה בו לכל העולם. לאיים רחוקים, לארץ זרה, נוסעת הלוך וחזרה. תראו את הכובע. והנוצה הופכת למה? למשות, נכון. היא משיטה. בעזרת המשות היא מניעה את הסירה. תראו את העולם. אתם רואים? איזה איורים יפים של רינת אופר. אני רואה ערים והרבה אנשים, פרסים והודים, ואיש לא יבין ואיש לא ידע, כי נוסעת בים ילדה לבדה. תראו, הם רואים, היא רואה כל מיני סוגים של אנשים בעולם. ואם יהיה לי בים עצוב, אומר לו, כובע, הביתה שוב.
אני אתן לו הוראה להחזיר אותי הביתה, כי בכל זאת אני ילדה, ואני מתגעגעת למשפחה שלי. ואבוא לביתי, ומכל המדינות, לכל חבריי אביא מתנות, וסביבי ישבו חברים, ואני אספר להם את הסיפורים, ואיש לא יעז להגיד לי עכשיו, שובי בודה פה סיפורי כזב. אתם יודעים מה זה כזב? כזב זה שקר. לפעמים ילדים רוצים להגזים, אז הם אומרים כל מיני שקרים כדי להראות שהם גדולים. אבל פה לא יגידו לי שאני משקרת כי אני גדולה. כל הימים חולמת אני על כובע קסמים. אבל איפה? אבל היי בזה אפשר להשיג כובע כזה. את אבא ואמא לא אשאל, כי הגדולים לא יבינו בכלל. וזה סוף הסיפור.